מספר 3 ברשימה, אבותיי, מקים עבד להצלת הנגב אלמוג כהן. שלום לכולם, בוקר טוב אשדוד, בוקר טוב אנשים יקרים, כולנו בואי תהיה, כולנו עושים כן, יוכלו ללכת כאן בכבוד ובגאווה ובלי לפחד. היום אפשר לבחור, זה או ממשלה את גנץ או ממשלה איתנו. נתניהו היה מפלגה הגדולה, אבל אנחנו צריכים להיות שם וננצח. בשביל הילדים האלה. אני בחוץ, זה מזכיר את הלשכה. אני באתי לכאן, אני כל כך אוהב את העיר הזאת ואת כל דרום הארץ ואת כל המדינה שלנו, ואני מרגיש את האהבה, ואני מרגיש שכולכם יודעים שהגיע הזמן לעשות סדר בדרום, סדר בגליל, סדר בירושלים. זה לא יהיה עם בני גנץ, זה לא יהיה עם בני גנץ. בני גנץ, איך הוא אמר? סיכנתי את חיילי גולני כדי להיות הומני. אני לא מסכן חיילים, לא מסכן שוטרים. הגיע הזמן לתת גם לחיילים ולשוטרים שלנו. הגיע הזמן לנצח. אני מבקש מכל אחד ואחת מכן כמה שיותר לשכנע עוד ועוד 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 כדי לנצח, כדי שיהיה טוב, כדי שנוכל להסתובב בביטחון במדינת ישראל. חברים, יש הרבה עבודה, הרבה שכנועים. לאה, תאמריץ כמה שיותר, לאה, כמה שיותר צדיקה. אין כמו לאה. גשם של תת, כדי לנצח בעזרת השם. אל תזכרו מי ישן שחודש על יד שמעון הצדיק, רק הוא ישן שמה, רק בוא לבחור.
איתמר, שלך נמל לי סייט. שר הביטחון הבא, בן גביר, שר הביטחון!